מישהו מכיר כאן אולי ראה דרדס מסתובב? אף אחד לא ראה דרדס? אתם מכירים את הדרדסים? באיזה צבע הם? כחול או אולי צהוב? טוב, אז באיזה צבע? כחול? כחול, בסדר. היום אנחנו ננסה לעשות ניסויים מיוחדים. כאן במעבדה אני הבאתי אותם מרחוק, אבל דבר ראשון אני אצטרך ילד שיעזור לי, לא ילדה. בואי, בבקשה. שלום אלה. טוב, דבר ראשון והחשוב מכל זה הבטיחות, כי אנחנו היום נתעסק בכל מיני חומרים שיכולים להזיק לידיים, ייתכן. אז שימי בבקשה את הכפפה הזאת. מסתדרת? בואי תחזיק כאן, 1, 2, 3. אוקיי, נהדר. עכשיו, תחזיקי כאן. יפה ביד אחת. אני אשים קצת מים מהיער, זה מים מיוחדים וקסומים. מים שלי. נהדר. קצת מים מהיער. תחזיקי חזק, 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 חזק. עכשיו, מה חסר לנו? אוי, חסר לנו אוזניים של עכביש. איפה האוזניים? נשים קצת אוזניים של עכביש. נהדר. מאוד. עכשיו תעזרי לי לערבב בבקשה. נהדר. איזה צבע קיבלנו? איזה צבע זה? זה מזכיר לי את הדרדסים האלה. אני חייב להיפטר מהצבע הזה. בוא נוסיף אולי קצת מהצבע הזה. בוא נראה מה נטפל. זה נראה לי כבר יותר טוב. תודה רבה לך אלה. בואי, נעזור לך. יפה. עכשיו אנחנו צריכים להוסיף מרכיב סודי מיוחד, אבל אי אפשר לגעת בו בידיים חשופות, לכן אני אשתמש בכפפות הקסם שלי. וזה קוראים קרח יבש. קרח היבש מגיע ממקום רחוק מאוד. אני צריך להתנדב. בוא ילד, בוא תעזור לי. בבקשה. איך קוראים לך? יוסף, שלום לך. אני צריך שתנשוף. תנשוף. או נוגע של יום הולדת. תנשוף. עושה ככה. נהדר. תודה רבה לך. עכשיו אנחנו נוסיף את המרכיב הנהדר הזה לשיקוי שלנו. עוד. נהדר. נעוד עוד קצת מזה. קצת נוסיף לכאן. נהדר. יפה. אני אצטרך 3 מתנדבים שיעזרו לי ליצור את בית הקסם. 1, 2 ו3. בואי איתי בבקשה. תעמדו לצד השולחן. יפה. אני אקח את זה, קוראים לזה צינור עננים. בואו נתחיל ליצור קצת עננים יפים. זה מתחיל לעבוד נהדר. את תעזרי לי, קחי את נוזל הבועות הזה. שימי מעט בקערה. נהדר, זה מספיק. ואת תעזרי לי לשים קצת מים מהיער. עכשיו את מהיער בבקשה.
אוי, זה כבד לא רע. תודה רבה לך. נשים קצת מים מהגליים. נהדר. עכשיו, בואי הנה בבקשה. הושיטו ידיים בבקשה. ויש לנו עוד קסם. גבוה את הידיים. תודה רבה. תמחאו להם מחיאות כפיים בבקשה. אנחנו נמשיך לניסוי הבא שלנו. עכשיו ככה. אני רוצה לנסות ליצור צבע. אני חושב שצבע סגול יעזור לי, וככה אני אשים את זה על דרדס והוא יגדל וככה אוכל לתפוס אותו. אני אנסה. אז ניקח קצת מזה, לא אולי בסדר, ננסה. נשים ככה. מה זה? לא קיבלתי צבע סגול? מה אני צריך לעשות? אולי לערבב אותם? בוא ננסה. כן, אני חושב שזה לקבל צבע. אבל לא מספיק, אני צריך שכולכם תעזרו לי. בשביל זה אני מבקש מכל הילדים לשבת בחלק החיצוני של השולחן, על הרצפה בבקשה. זה השולחן, אז בואו תצאו. בחלק החיצוני, על הרצפה. אז ככה. כל שני ילדים יקבלו כוס אדומה וכוס כחולה, ובנוסף כוס אחת ריקה. עליכם לשפוך קצת מן הכוס האדומה וקצת מן הכוס הכחולה אל הכוס הריקה. אם תצליחו ליצור שיקול בצבע סגול, תקבלו קרח יבש. בואו נתחיל. כן, אתם ביחד, אתם רוצות ביחד, הנה בבקשה, יש לכם, כתובים. אתה מכין שיקוי? לוש. שירה. זה שיקוי? אני אסביר לכם כבר. כוסות ריקות. עוד אחד. לא, מתפרפר, שניים לך. יפה, יש לכולם. טוב, אז ככה. כל מה שאתם צריכים לעשות, ילדים, לקחת את הצבע האדום, לשפוך לכוס הריקה, וקח את הצבע הכחול, כל ילד בתוכו. כל פעם קצת. יפה, יש לנו פה ילדה קוסמת עם כובע מיוחד. תראו איזה יופי, היא הצליחה ליצור שיקול ראשון. נהדר, כל הכבוד, בואו נראה. וואו, איזה יופי. כל הכבוד לכם, ילדים. עכשיו נוסיף לכם קצת מהמרכיב הסודי שלי. תפסת הכנס.
פוקוס. גם אחד. אבל אנחנו זה באמת ככה. הלו. תצלם. תכף אני אצלם. מה העניינים? לא, אז לא יכולים לצלם את זה. לא, מספיק. שיצא עכשיו. תצלם שירה? תצלם את השיקוי? רגע, תצלם אותי מהשם.